קוראים לי קלרה טובאסי. אני גרה בירושלים בשכונת ואד אל-ג'וז, שזה במזרח ירושלים. אני ממקור מרומניה, מבוכרסט. הגעתי לפה לפני 17 שנה, כתוך עולה חדשה. ואחרי 6 שנים הכרתי את בעלי, שהוא ממזרח ירושלים, והתאסלמתי. ומאז אני גרה שם איתו. אני ואד אל-ג'וז לא ממש אוהבת, כי שכונה מוזנחת, לא דומה למערב העיר. אין לנו שם אפילו גן ילדים, בתי ספר. הילדים שלי לומדים בדולישוני, בית ספר דולישוני שזה בשכונת פת. יש לי בן בגיל 16, כיתה י' לגיוד א', והבת שבגיל 10. הבת שלי יותר קשורה לוואד אל-ג'וז, לשכונה ולסביבה, אבל הבן שלי לא. הוא יותר, בוא נגיד, מעדיף את הצד השני של העיר. בשכונת וואד אל-ג'וז אין לו חברים, הוא לא רוצה להתקרב לאף ילד משם, הוא לא אוהב את הילדים, הוא לא רוצה להיות כמוהם, זה מה שהוא אומר לי. הייתי רוצה שלא יצטרך לעלות על האוטו ולצאת לגן משחקים שזה בשכונה אחרת. אני הייתי רוצה ללכת סתם ברגל לגן משחקים וגם ליהנות שם, שיהיה יותר פיתוח. אין פיתוח בוואד אל-ג'וז. כאילו זה בצד ואף אחד לא מסתכל שם.